שי ואני יצאנו אתמול לטיול, רק היא ואני, לבד. בהתחלה חשבנו לחפש אורניות. בואי ניכנס פנימה. אבל היער היה יבש ולא היו אורניות. מה זה, אורי כדור? אמא, זה החלאה בן תולעת. אז המשכנו בדרך כי שי אמרה שיש בהמשך מלא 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 סברסים. תראו איזה פרחים יפים מצאנו בדרך. זאת אלת המסטיק. ואלה קקטוסים. והנה הסברסים. בהתחלה ניסינו את השיטה של לשרוף את הקוצים שלהם. זאת לא הייתה שיטה כל כך טובה. פותחים פה, אוקיי? דבר שני, פותחים פה. זה שני כמו שעושים עם בצל, אוקיי? עכשיו עושים ככה, ופה יש לנו את הסברס הקטן שזה החמודי. בפנים אין לו קוצים, רק בחוץ יש לו קוצים. ככה, מוציאים אותו. רגע, נוציא פה את החלק הזה. יצא לנו סברסון קטן קטן. אמא, די. אמא, זה משימת התאבדות. אמא, את הולכת ליפול לתוך קקטוסים. אני לא הולכת ליפול לתוך קקטוסים. אמא, זה משימת התאבדות! אם נצליח, אני לא נדקר. את נדקרת ברגעים אלה. אמא, די, את לא מצליחה. היא נסה להשיג את הקקטוס הזה. את מצליחה, את מצליחה, את מצליחה, אבל אני פה, אני פה, אני פה, אני פה, הצלחתי, הצלחתי, הצלחתי להשיג אותי. עם הרבה דקירות? כמעט באמת נפלתי. אמרתי לך, תפי. הקקטוס בידייך. הקקטוס בידייך. משהו כזה. אוקיי, עכשיו תראי מה עושים. מה קוצים עושים כאן? לא, יש בפנים כאן. לא, אין, אין, אין. יש בפנים שחור, הוא רקוב. לא, הוא לא רקוב, הוא לא רקוב. אז למה יש בפנים שחור? הוא לא רקוב. אז למה יש? תראי לי. זה לא רקוב, זה דבש, סתם. רגע, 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 לפני שאת מניחה אותו, איזה שוב. טעים. טוב, נביא את האחרים, נראה לי הם היו יותר טובים. נזרקנו אותו על האדמה. כמעט ואין לו קוצים, אבל אנחנו עדיין נזהרות. אנחנו עדיין מאוד נזהרות, לא רואים קוצים כל כך. אנחנו עדיין רוצות להיזהר מאוד. לי יש כבר קוץ אחד על הלשון, שזה לא נחמד כזה. הוא נראה לי סבבי, האמת. הלאה, בוא נטעם. בון אפטיט. הוא טעים. זה נראה לי אחד קלאסי. זה נראה לי פחות, מה שנקרא. אבל זה נראה לי אחד ממש קלאסי. ממש. וואו, הוא נראה כל כך טוב, זה לא יאומן כמה. כל כך טוב הוא נראה. בוא נראה. בוא נראה. זה מעולה. שיט קטנה נורא, לא אהבתי סברסים, אבל היום אני נותנת איזו התאמנות שנייה וזה מאוד נחמד. שתינו היו מלאות קוצים, אבל המשכנו הלאה. תראו איזה מקום יפה הגענו. למקום הזה הבנתי שקוראים בית חורי, שנבנה בזמן הטורקים, וכשראשוני בנימין נעלו על הקרקע, הם גם גרו פה. בור מים. זה ממש, אבל ממש עמוק. כן. ממש עמוק. היה טיול נהדר, ואז חזרנו הביתה.